בלונה פארק, כתבה ריקי זקן. לונה, לונה, לונה פארק, להסתובב בגלגל ענק. להסתובב בקרוסלה הגדולה, ללה. פארק, פארק, לונה פארק, בלון וממתק. לדהור על סוס מהר, לדהור עם הרכבת, עם השמש העולה, ללה. ספינת פיראטים וספינת חלל, אני לא פוחדת בכלל. הלב קופץ ומתרגש, למטה ולמעלה, לא לא לא. הלב קופץ וההרגשה נפלאה בלונה פארק.